טוב, שלום לכולם, ברוכים הבאים להר בית השם. רוצה לשתף אתכם בהרגשה שהרהרתי בה פרשת השבוע. לא חידוש, הרגשה. ויפגע במקום, והיה להן שם כי באה השמש. יעקב מגיע לכאן, ואולן כאן, ככה הפסוק אומר, המקום, המקום, כן, והיה להן שם. ופה מקבל הרבה הרבה ברכות, כמו שבפסוקים מפורשות, הם ארץ שאתה שוכב עליה, לך תן לו זרחה, וכו' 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 וכו'. יעקב מסיים, מה נורא המקום הזה? זאת אומרת, אין זה כי הם בית אלוקים וזה שער השמיים. מה נורא המקום הזה? ואנוכי לא ידעתי. אומר רשי, אילו ידעתי, לא ישנתי. כך אומר רשי, לא ידעתי את גודל נוראות המקום הזה, לא ידעתי את משמעותו. אילו הייתי יודע, לא הייתי ישן כאן. כלומר, אם פתחנו, ויפגע במקום והילן שם, אומר יעקב, לינה הייתה בטעות, אילו הייתי יודע את גודל המקום, לא ישנתי. כך הפסוקים אומרים, על פי דברי רשי וחזר כמובן. וכמו שאמרתי, אני משתף אתכם בהרגשה שלי. עם ישראל חוזר למקום. ששת הימים, עם ישראל חוזר למקום, ויפגע במקום. ומה עם ישראל עושה? ישן. וילן שם. ישן. לא מתעורר לגודל העניין. לא מתעורר לעוצמת גדולת העניין, עוצמת האלוקות שיש בידינו. לא מתעוררים. ואילנו יודעים את גודל העניין של הר הבית, אילנו יודעים את גודל השעה שריבונו שלה מזמן לנו, אומר בניי, הגיע הזמן גולתכם, בניי, קחו את זה, אילו ידענו, לא ישנו, אילנו יודעים את כל הדבר המפליא הזה שיש לנו ביד, לא היינו ישנים, אבל האומה הישנה לצערנו... לא מגיעים לפה רק בשביל שבוע את זה. זה אומר, התעוררי, התעוררי, כיווה אורך קום מאורי, התעוררי, עם ישראל תתעוררו, תאירו ותעוררו, תאוות שתכפץ, תעוררי, תעוררי. צריך להתעורר, להפסיק לישון, להבין את גודל העניין, ולזכות למעלה עצומה של המקום, ולשעה הגדולה שריבונו שלה מביא אותנו.